לראשונה בישראל, סיור גז טבעי יוצא לדרך בחסות תשתיות COIL. על בעצם שני אוטובוסים של בכירים בתעשייה הישראלית יוצאים היום למסע ארוך לראות את האינסטליישן של גז טבעי. בבקשה. בחוזים של חברת החלוקה יש שני נוסחאות שבהם משלמים, ניתן לבחור ביניהם כדי לשלם את ההפרש שבין הפיק לכמות הממוצעת. ברוכים הבאים, אתם נמצאים פה באזור חיבור הגז בין INGL לסוגת. המעבר לגז עבורנו זה בפירוש חבל הצלה. מהיום שבו הזמנתם את החיבור מנתגז או מחברת החלוקה והפכתם את השעון חול והוא התחיל לזוז, מתחילים להתעסק עם היתרי בנייה, וברגע שעושים את התהליך מאוד סדור לאורך כל הדרך, אין סיבה שהיא תתקע בסוף. מסלול הגז הפנימי הוא כ-550 מטר, גם קווי הגז וגם קווי המים החמים שיחממו את ה-PRMS. הפרויקט בטעמנו בשלבים סופיים של הגזה כרגע. בסופו של דבר זאת עבודה שכולכם מכירים, יודעים לעשות, רק צריכים לעשות את זה בהתאם לדרישות ולהנחיות של רשות הגז. הקו עצמו הוא קו בצנרת של 18 צול, בעומק ממוצע של 3 מטר בתוך קרקעות פרטית. זה החיבור של מפעל סוגת עצמו לייצור החום שלו, לייצור הכיתור שלו לגז טבעי, שזה בעצם נקרא לזה הסבה. אנחנו רואים את הצינור, איך הוא נבנה עוד מעט עכשיו. כנסו לראות מפעלים שכבר מחוברים, זה פשוט היסטוריה. המתקן הזה בעצם מאפשר לנו להפחית לחץ ולעשות בקרה על תשתית שנמצאת בתוך יישוב או בתוך אזור תעשייה. כרגע מחוברים פיזית בתשתית, התשתית הזאת היא שניב שכבר פועל ועובד מזה 3 שבועות באופן רצוף. וייב פרוג'קט 1 ו-2 שעתידים להיות אקטיביים בתוך זמן קצר. ככה, אנחנו התחלנו את הפרויקט, את ההסבה של המפעל לפני, בתחילת שנה שעברה, ואנחנו היום נמצאים בסופו, אנחנו עוד שבוע כבר צופים הגזה. מה אתם רואים כאן? תשימו לב, לכלוב השני שם יותר מרוחק, זה הכלוב של נגב גז. הם באים בעצם מהסיטי גייט שראיתם בסיבוב הראשון שלכם, הם כבר מוגזים, אנחנו עדיין לא. אתה רואה באינטרנט, אתה רואה כתבות, אתה בא לכנסים, אתה רואה מצגות, ופה אתה רואה מה קורה בשטח. מפעל שרוצה להיכנס לגז צריך לקחת בחשבון ששנה וחצי, שנתיים ייקח לו התהליך הזה, ולא בגלל זה שאנשים הם לא בסדר. הבעיה היא אמיתית ברגולציה. המנכ״ל שהחלפתי אותו בעצם חתם על החוזה בנושא של הגז הטבעי, כמו שאביגדור ציין מהראשונים, שבעצם המוטו שלו היה, וזה אני חושב שאני צריך להעביר את זה אליכם גם, הוא צודק בראיית עולם הזאת שלו, שהוא רוצה להגיע למצב שהוא מחכה לצינור ולא הצינור מחכה לו. נקודת הכניסה של הגז לחרסה. תראה, מרכיב הגז אצלנו הוא סדרי גודל, כמו שאמר ניר, תעשה חשבון, אם אתה חוסך 4, לנו היום אנחנו נותנים 8 מיליון שקל בשנה גז, ממחזור של בערך 70 מיליון, תעשה את החשבון. אז הדרך היחידה שקצת ישפר את הרווחיות, זה בדיוק הנושא הזה, זה ייתן לנו 4 בעיטות בתחת קדימה. אין ספק שהגז הטבעי, כמו שאומר עודד, הוא קרש הצלה למפעלים האלה ולכל החבר'ה פה שעובדים באזור. מגיעים לשטח, רואים צינורות, רואים עבירים, רואים תעשייה, רואים חברות הסבה, חוזרים הביתה ביום שישי ואומרים, אוה, נראה לי שיש לנו תוכנית. להסתובב במפעלים ולראות את הדברים עצמם עובדים בשטח, בהתהוות שלהם, זה בהחלט דבר שמאוד תרם והיה אחרת ופורה מול דברים רגילים ושגרתיים שאנחנו מכירים. ואני חושב שהסיור הזה היה השלמה יפה מאוד לכנס שהיה אתמול. כי פה ראית את כל התהליך והבנת מה הצריכה של במפעלים גדולים, מה הצריכה של האנרגיה שלהם ואת גודל החיסכון שמחליפים גפ"מ לגז טבעי. אני הייתי ממליץ
לבוא לסיורים כאלה ולעשות יותר סיורים כאלה, כל עוד יש אנשים שעדיין לא ראו מפעלים. חבר'ה, תודה רבה לכם. תמשיכו להיות בקשר עם תשתיות, כי בשביל שינוי צריך תשתיות.